אני חן מזרחי, מחן במטבח, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין מרק כתום עם דלעת ודלורית ובטטה וגזר. בקיצור, מרק כתום פרפקט, מושלם, טעים, יוצא טעים כל פעם מחדש שתכינו אותו, איך שמגיע החורף. הילדים שלי ישר, אמא, תכיני מרק כתום, תכיני מרק כתום, הם פשוט מתים על זה, מתים על זה. אז הנה, יורד כבר גשם בחוץ קצת, אז זה אחלה הזדמנות להתחיל להכין את המרק הזה. בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה שמן, בצל קצוץ, קרשה שחתכתי אותה ושטפתי אותה טוב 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 במים, שום קטוש, דלעת, גזר, בטטה שתכף אני אסיים לקצוץ אותה, דלורית שאני גם תכף אקצוץ אותה, קורקום, מלח, פלפל ומים רותחים שאחר כך אני אוסיף למרק. בינתיים אני מדליקה פה את האש, מוסיפה את השמן. השמן התחמם, אני מוסיפה את הבצל. האש היא אש בינונית, לא גבוהה מדי, שלא יישרף הבצל. אני מוסיפה מעט מלח לבצל ונותנת לו להתאגן בערך 10 דקות, רבע שעה, או עד שהוא מזהיב יפה, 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 יפה. אז בינתיים שהבצל מתאגן לו פה, אני אסיים, רגע, אני אניח טיפה. אני אסיים לקצוץ לי פה את הבטטה ואת הדלורית. עכשיו לבטטה הכי קל, אני אראה לכם איך לחתוך אותה. אני מורידה חלק מפה רק כדי שאני אוכל להעמיד אותה ככה בלי שהיא תתנדנד לי. ואני פשוט פורסת לפרוסות לאורך, וכל פרוסה אני חותכת לקוביות. עכשיו, אני עדיף לקצוץ קוביות קטנות יחסית ככה שהמרק יתבשל מהר. לדעתי זה הכי טוב, וגם יהיה הרבה יותר קל אחר כך לטחון את המרק בהמשך. אז אני אמשיך לקצוץ לי פה לקוביות. זהו, הבטטה, חתכתי אותה. עכשיו אני עוברת לדלורית. דלורית, אני הכי אוהבת לקלף אותה עם קולפן רגיל. אני התחלתי לקלף אותה פה. אני פשוט קולפן, עדיף קולפן טוב. אני אסיים לקלף אותה. עכשיו אני מורידה את החלק העליון, את הראש ואת החלק התחתון של הדלורית, מניחה בצד, מעמידה אותה על הצד התחתון וחוצה אותה לאורך לשתיים. עכשיו כל חצי אני חותכת, בעצם מפרידה בין החלק הישר יותר לחלק העגול, מניחה את זה בצד, את הביפנוכו של הדלורית, כל הגרעינים והסיבים, אני מוציאה עם כף. זהו, הורדתי את כל הגרעינים מבפנים. עכשיו זה הכי קל, את החלק הזה אני פורסת, האמת שזה לא כזה משנה, וחותכת כל פרוסה לקוביות בצורה כזאת, ואותו דבר גם עם החלק היותר עגול, אני פורסת וחותכת לקוביות. טוב, הבצל כבר התחיל להזהיב לי יפה. עכשיו אני מוסיפה את הקרשה ונותנת עוד איזה 3 דקות, 2 דקות טיגון קל עם הבצל. מוסיפה את השום הקטוש, נותנת גם כמה שניות של טיגון בשמן. אני מוסיפה את התבלינים, אני מוסיפה קורקום ו מלח ופלפל שחור, מערבבת מעט, שיפתחו, שהתבלינים יפתחו בשמן. עכשיו אני מוסיפה בעצם את כל המרכיבים. אני מוסיפה את הדלעת, וופ, אני מוסיפה את הגזר, את הבטטה, ועכשיו הקרשה שהוספתי. אם אין לכם קרשה, אתם יכולים במקומה פשוט לשים עוד בצל קטן, וזה בסדר גמור, אבל הקרשה נותנת טעם כל כך מיוחד למרק הזה, אז אל תוותרו עליו, באמת אל תוותרו, זה פשוט הטעם המיוחד שמפריד את המרק שלכם מכל שאר המרקים הכתומים. אני שמה את הדלורית, שגם אני מתה על דלורית במרק הזה, גם אל תוותרו עליה, היא
כל כך, יש לה מתיקות, והמרקם שלה פשוט מושלם במרק הזה. אז אל תוותרו על הדלורית גם. אני מערבבת קצת את כל הקוביות של הירקות, ככה שיצופו היטב היטב בשמן ובתערובת של התבלינים. טוב, עכשיו אני מגבירה את האש לאש הכי גבוהה, ואני מוסיפה מים. עכשיו, יש לי משהו חשוב להגיד בקשר למים. מים אני מוסיפה מים רותחים, אני מוסיפה במרק הזה עד שהם מגיעים חצי מגובה הירקות. לא לחסות את הירקות, לא להגיע מעבר לגובה הירקות. זה עניין חשוב וקריטי ממש במרק הזה. רגע, בוא נראה. אני אסביר לכם גם למה. אם תוסיפי יותר מדי מים, זה פשוט יהרוס את המרקם של המרק. אני רוצה את המרק הזה במרקם קרמי. אני מכינה את המרק הזה, נותנת לאנשים לטעום אותם, והם חושבים שיש חמאה בפנים או שמנת. לא, אין בזה שום דבר חלבי וקרמי. זה פשוט, הקרמיות מגיעה מהמרקם המשגע שיש לירקות האלה. עכשיו, אם תוסיפו יותר מדי מים, זה פשוט יהרוס את המרקם. כי הבטטה, במיוחד הבטטה, כשמבשלים אותה במים, היא סופחת אליה את המים, סופחת וסופחת, ועד שהמרקם שלה נהרס לגמרי. בגלל זה בטטה בדרך כלל עדיף או בתנור כמובן, או לעדות אותה, לא לבשל אותה ממש בתוך מים. אז בגלל זה פה הירקות בעצם עוברות מין עידוי כזה עד שהם מתרקחים, ואז אחר כך בסוף נתחן את זה למרקם כזה קרמי וחלק וטעים, וזה יהיה נפלא. אז חצי גובה, כן, נראה לי שהגעתי לחצי הגובה ירקות או טיפה. זהו, אני מביאה אני מביאה לרתיחה. ברגע שזה רותח, מכסה, מבשלת חצי שעה, 40 דקות, או עד שהירקות רקים. ואז אני אתחן את המרק. טוב, המרק סיים את הבישול. אני בדרך כלל, כשזה מסיים, אני בודקת עם סכין, נועצת סכין, לראות שזה רך, שירקות רכים, הם רכים. אפשר לראות שהנוזלים הגיעו ממש כמעט עד הגובה של הירקות. זה הירקות מפרישים נוזלים בעצמם, והם קצת יורדים, אז ככה זה בסדר. אני אוהבת לטחון את המרק עם מוט בלנדר. יש לכם מעבד מזון, במעבד מזון בדרך כלל יש איזשהו חלק שמתחבר, כדי שהמרק לא ישפריץ החוצה, אז תחברו את זה, אפשר גם במעבד מזון. הכי נוח עם עוד בלנדר, אני פשוט טוחנת עד שהמרק נטחן חלק, ללא גושים, וזה הכל. טוב, אתם בודקים את המרקם של המרק. אם הוא נראה לכם קצת סמיך מדי, אז תוסיפו טיפה מים. אני מוסיפה קצת מים, ממש טיפה, כי הוא קצת סמיך מדי, וממשיכה לאבד עד שהמרקם חלק לגמרי. טוב, המרק מוכן. אם אתם אוהבים אותו פחות ככה סמיך, תוסיפו פשוט עוד קצת מים. אני אוהבת להוסיף קצת אגוז מוסקת, ממש קצת אני מגרדת, זה נותן איזה ארומה כזאת נהדרת למרק. לא חייבים, אני מערבבת את זה קצת, ונמזוג לי לצלחת הגשה, וניתם את המרק המהמם הזה. נשים לי פה קצת עוד כף. אוקיי, בוא קח לי כף ובוא ניתן. טוב, זה חם, רותח, תראו איזה צבע משגע יש למרק הזה. אתם לא מבינים כמה זה קרמי, כמה זה חלק. זה ממש, אפשר לחשוב שהוספתי בפנים חמאה או שמנת, וכלום, אין בזה כלום. זה הכל בגלל שזה התבשל כמו שצריך, לא שמים יותר מדי מים. זה הסוד הגדול בכל המרק הזה. קרישה, דלורית, בטטה מתקתקה, לא לוותר על הדברים האלה, זה פשוט מרק מעדן. הילדים שלי פשוט טורפים את המרק הזה, טורפים אותו. מהמם. מושלם לחורף, מושלם.
המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו ותירשמו גם לערוץ היוטיוב ולפייסבוק ולאינסטגרם שלי כדי להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה רבה שצפיתם בי, מקווה שנהנתם, אני נהניתי, יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.